אל תאמין בעצמך עד יום מותו. אדם חושב, בוא נה, אני חזק. אני חזק, לי לא יקרה כלום, מה יכול להיות? אתה לא מבין איזה אמונה יש לי. תזכור בחיים שלך כלל. אם לא תתפלל, אתה עלול להתרסק. כל מה שיש לאדם בעולם הזה, רבותיי, האחיזה שלו היא בזכות תפילה. כי כשאתה מתפלל, אתה מתחבר לקדוש ברוך הוא. כי כשאתה מתחבר, מתפלל, אתה מתחבר לאמונה. כי כשאתה מתפלל, אתה מבטל את הכוחי ועוצם ידי, כי אתה יודע שמי שעשה, עושה ויעשה, כל המעשים כולם, זה רק אחד ושמו אחד, זהו. כאן אתה מחובר. חס ושלום, רבותיי, בר מינן, שאדם סומך אל בינתו, אז האדם הזה במילים אחרות חי על כוחי ועוצם ידי. לא משנה איזה חוסר רוחני אפילו. בוא נה, אני חזק, מה קרה לך? זה גאווה. למה, אתה מאמין בעצמך? אתה מאמין שאתה מסוגל לעשות משהו? אתה מאמין שאתה מסוגל לעבוד את הקדוש ברוך הוא? לך יש כוחות לעמוד בניסיון ולו הקטן ביותר, הרי חזל לימדונו. הרי חזל לימדונו על הפסוק צופר רשע על הצדיק ומבקש שעמיתו, אדוני לא יעזבנו בידו להרשם לשיבתו כל יום ויום. יצרו של אדם מתגבר עליו ומבקש להמית אותו בשני עולמות, עולם הזה ועולם הבא. ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו. זאת אומרת, רבותיי, אין אחד בעולם שיכול להתגבר על יצר הרע. ואם התגברת, מי זה נצר? למי זה עזר לך? הקדוש ברוך הוא. ואם הוא לא היה עוזר לך, לא היית מצליח. נמצא שכל הניצחונות של מי הם, או מלחמות אני עשיתי, אומר הקדוש ברוך הוא. שכן חושבים מלחמות אני עשיתי, זה רק מלחמות של הצבא. לא, מלחמות של היצר הרע שלך, זה גם אני עשיתי. למי עוזרים בשמיים? רגע, אז יש פה שאלה גדולה, כבוד הרב. אז כל הצדיקים שהצליחו, השם עזר להם. ולרשעים? מה? השם לא עזר. גם פה זה תלוי במפלגות כנראה. כנראה זה תלוי גם אם אתה אשכנזי. מאיזה דעת? תגידו, אתם רציניים? אז למה לצדיק השם עזר ולרשע הוא לא עזר? כי הרשע לא ביקש אף פעם עזרה. אבל הצדיק עמד וביקש עזרה. מי שמבקש עזרה עליו נאמר קרוב אדוני לכל קוראיו לכל אשר יקראו באמת זה אומר הרב חידה באמת זה על דבר אמת זה על יראת שמיים בכית התפללת ביקשת נענית האמנת בעצמך אומר לך הקדוש ברוך הוא לך תסתדר לבד אין בעיה בוא נראה עכשיו מה אתה שווה